ארז מטולה, הפאונדר והצ'רמן של אפסק לאבס. אין קשר בין אפסק לאבס לאפסק ישראל, במקרה זה פשוט באותו נושא, אין קשר. אפסק לאבס זה חברת גם פן טסטינג וגם הדרכות, ארז יש לו המון ותק בתחום, גם כמרצה וגם כסקיורטי פרו, CSP, מאסטרס, גם כתב את הספר Managed Code Rootkits, ספר מעולה. הולך לדבר על Hacking the IoT, Pentesting RF Operated Devices. בבקשה. תודה רבה אבי. שלום לכולם, צהריים טובים. יש לי קצת סטאפ די מורכב למי שהיה פה לפני איזה 10 דקות או משהו כזה, ככה כמה אנשים הרכבנו וזה, תכף תבינו בדיוק מה אנחנו עושים. לפני שאני אתחיל אני רוצה ככה להציג לכם איזשהו סרטון כזה קצר. רק בשביל... זה לא מה שאתם חושבים. יש אפשרות להוריד את האור פה מקדימה? יותר טוב? יופי. יאללה, בואו נמשיך. מה שראינו כאן בעצם, אני ככה בכוונה לקחתי איזשהו קטע קצר מתוכנית מגניבה, מי שלא מכיר, מיסטר רובוט, תוכנית באמת מגניבה. מה שהיא בעצם הראתה לנו כאן, זה נשמע כזה קצת מצחיק ויוצא דופן, אבל הדברים האלה אמיתיים. יותר ויותר מערכות, מה שאנחנו קוראים להם IoT, Internet of Things, יותר מדי דברים שבעבר היו לא מחוברים לאינטרנט, פתאום מחוברים לאינטרנט, פתאום יש ביניהם איזשהו קישוריות ואיזשהו קשר שאנחנו יכולים להפעיל אותם מרחוק, לחבות אותם ובעצם לשגע אותם. אנחנו באפסק, ככה בתקופה האחרונה עושים הרבה מאוד מחקר ב-IoT, וזה בעצם זאת תהיה הנושא של המצגת שלנו היום. נושא ההרצאה היום יהיה Hacking the IoT, Pentesting RF Operated Devices, ובעצם מה שאני בחרתי להראות היום זה את הזווית ה-RF הרדיואית של הדבר הזה, כך שאם מחר נצטרך לעשות פנטסטינג לדברים שהם אינטרנט אינבלד, אז נוכל ככה לראות איך אנחנו יכולים למשל לתפוס את העבורה של דבר כזה, לשדר אותה מחדש, לעשות לה קצת טמפרינג, ובעצם את כל הפנטסטינג שאנחנו רגילים לעשות באפליקציות, ווב, מובייל וכולי,
נוכל גם לעשות לדברים שהם יותר מוחשיים. קצת עליי, אני המייסד של AppSec Labs. AppSec Labs זו חברה שמתמחה בתחום Application Security. אנחנו מעסיקים קרוב ל-20 עובדים, כולם מומחים שעוסקים בתחום הזה כבר מספר שנים רב. אני חבר ב-OSP IL Board, אני שמח מאוד להיות חבר בבורד ולהשפיע ולעזור. אבי הזכיר מקודם את הימים הראשונים של OSP, אני גאה להיות בעצם מההתחלה ב-OSP. זו הכנס העשירי שאני כבר, או 11, אני כבר הפסקתי לספור, שאני מרצה ב-OSP, ואני מאוד שמח להיות כאן. מבחינת דברים שאני עושה ביום יום, חוקר הרבה מאוד דברים, ובעצם מסייע לקדם את תחום ה-Application Security, וכמובן לתת לחבר'ה החזקים שלנו יכולת גם לרוץ, לפרוץ קדימה, תרתי משמע. מה שבעצם נראה היום, אנחנו נתמקד בעולם ה-IoT, שוב, כמו שהזכרתי, ספציפית בתחום ה-RF. אנחנו נראה מה זה בעצם אותם גלי רדיו. עכשיו אני יודע, רובנו כאן, לא אנשי חשמל, לא אנשי תקשורת, אני גם במקור, בא מרקע של Software Engineering, Computer Science, ובלי זה היה קצת קשה בהתחלה, אבל מהר מאוד הבנתי את הקטע, שמאפשר לי לפחות לעשות פנטסטינג לדבר הזה. ומה שאנחנו נראה כאן היום, אנחנו נראה את אותם כלים שיאפשרו לנו להיכנס ולעשות את הצלילה הראשונה לתחום של הפנטסטינג של RF. אנחנו ניגע בקצרה בתחום שנקרא SDR, Software Defined Radio, נראה איך בעבר היה צריך אלקטרוניקה וכל מיני רכיבים, פתאום אפשר לעשות את זה בסופטוור, ממש כמו באיזשהו עורך ויזואלי שכזה, לגרור רכיבים, לחבר אותם, לחוץ על הכפתור וזה עובד. אנחנו נעשה reverse engineering לפרוטוקול RF, אנחנו ממש נתחיל משלב של ניקח רואים פה זה איזושהי מערכת הזקה שאינטרנט נעבר. אנחנו היום נסתכל בצד ה-RF שלה, אל תדאגו גם בצד המובילי שלה פרצנו אותה וכולי, אבל בצד ה-RF היה מאוד מעניין לבדוק איך אפשר לעשות פנטסטינג לדבר הזה. אז אנחנו ניקח את המערכת הזו כדוגמה, אבל הרקע והדברים שאנחנו נלמד היום יכולים לשרת אותנו, למשל לחקור איך קיפוב של אוטו עובד. אם אני לוחץ על כפתור, מה הוא משדר לאוטו? או שלט כזה או אחר, או איזושהי מנורה חכמה, או איזשהו שקע חכם בקיר. אתם יודעים, כבר העולם הולך לזה שבסופו של דבר כל הבית שהחכם שלנו יעבוד ככה, ובסופו של דבר זה מה שאנחנו נראה היום. כשמסתכלים על ארכיטקטורת IoT קלאסית, אנחנו מסתכלים על כמה רכיבים מרכזיים. יש לנו למשל את אפליקציית ה... נסתכל רגע על בוא נתחיל דווקא מלמטה, כן? יש לי איזשהו משהו מוחשי עם העולם שלנו, לא סופטוור, איזשהו רכיב פיזי, זה יכול להיות אותו שקע חשמלי, אותו הזקה וכולי. יש כנראה עוד איזה שהם רכיבים שמדברים איתם. היא כנראה מחוברת לקלאוד, אז יש לי פה בעצם משהו פיזי, יש לי קלאוד שהוא בעצם יהיה הבקאנד שלי, שם יהיה לי את הביזנס לוג'יק של אותו מערכת. יהיה לי איזשהו וואב-אפ שכנראה אני אוכל לראות ולשלוט על המערכת וכולי. סביר מאוד להניח שגם יהיה לי מוביל אפ. עד היום, כשהיינו עושים פנטסטינג, אז היינו מאוד הכרנו בצורה די טובה את התחום של הסרבר סייד ומוביל וכו'. אז כשאנחנו באים, לפחות לפני שנה, שנתיים, לפני שאנחנו באפסק נכנסנו לתחום של ה-IoT, אז אמרנו, טוב, Web Application, בסדר גמור. מה הבעיה, Web Application, הכל בסדר, no problem. סרבר סייד, הכל סבבה. מוביל אפ, כאילו, אנחנו מפרקים אפליקציות מוביל לימין ושמאל, אז הגענו לתחום של RF. איך לעזאזל אוכלים את הדבר הזה, כן? יש לנו פה איזושהי חיה מוזרה, היא לאו דווקא, כלומר היא סופטורית, כן? אבל היא בסופו של דבר שייך לעולם של מהנדסי חשמל, מהנדסי גלים, אותות וכאלו, איך אנחנו לעזאזל נכנסים לזה? אז מסתבר שדברים שאנחנו מכירים מעולם הווב, פרמטר טמפרינג וכל מיני בעיות אוטוריזציה וכאלו, קיימות גם כאן. אמנם קצת יותר קשה בהתחלה להיכנס לזה, אבל ברגע שאתה מתחיל ומצליח לקחת את אותות הרדיו שעוברים מפה ולהפוך אותם לביטים, זה אותו משחק בדיוק. וזה בעצם מה שאנחנו נעשה כאן היום. אז אני מתחיל ככה ועושה איזושהי סקירה ממש קצרה, ואנחנו ממש הולכים לעשות דיפ דייב לתוך העניינים. קודם כל יש מספר פרוטוקולים של RF. יש את Wi-Fi שכולנו מכירים, יש זיגבי, זיווייב, כמובן סלולרי שכולנו משתמשים, ויש, וזה בעצם הנקודה המעניינת, ויש גם קסטום RF. קסטום RF, שזה לא משהו שיש לו פרוטוקול ידוע, שיחסית קל לדחוף man in the middle באמצע, איזו פרוקסי, מזכיר קצת את ברפ למשל, ולעבוד.
אלא אנחנו נצטרך לחקור ולהבין איך זה בדיוק עובד. אז המטרה שלנו היום תהיה, בהינתן איזשהו רכיב, שאין לי מושג עליו, איך אני בכלל נכנס לזה. מבחינת תדרים, יש מספר תדרים שהם תדרים, מה שנקרא, שהם מוקצים לשימוש שוטף. כמובן זה משתנה ממדינה למדינה, אבל יש תחום תדרים, למשל, סביבות ה-315 ו-433 מגה-הרץ ו-900 וכו' וכו' וכו', שאלה הם תדרים שמה שנקרא מוקצים לשימוש הרחב. כלומר, אם אני רוצה עכשיו להשתמש בתדר שכזה, מבלי למשל לדרוס תדרים של הצבא או של כוחות ביטחון וכאלו, יש תדרים שמוקצים לדבר הזה. רובנו, אגב, חיים ברמת היומיום פה, אלה הם התדרים של הווי-פיי. אבל בסופו של דבר, אנחנו כרגע לא יודעים איפה אנחנו בעצם צריכים להתחיל. יש כמה שאלות שאנחנו צריכים לענות עליהן לפני שבעצם בשביל לעשות את אותו ריברסינג. אנחנו צריכים לדעת למשל, ושוב זה דברים שאנחנו שבאים מעולם הסופטוור, זה נשמע לנו איכסה, הפיזיקה, כן, דברים כאלה, גלים וכאלו, זה לא כזה קשה. אנחנו נדבר על מהו תדר ונדבר על מה זה challenge width ומה זה modulation וביטרט וכולי, אל תדאגו, אני הולך בסופו של דבר לדבר על זה, אבל בסופו של דבר המצב של כולנו, אני מאמין, הוא בערך כמו הבן אדם הזה, כן? מתחילים מאפס ידע וצריכים להתחיל לחלץ את אותם אינפורמציה, את אותם אינפורמציות חשובות. קודם כל, לפני שנתחיל, אני רוצה לעשות כאן איזושהי ככה הזרה קלה, כן? כאשר אנחנו מתעסקים עם רדיו, אז יש פה היבטים של חוק. אתה לא יכול סתם ככה לבוא ולתקוע איזשהו משדר ולהתחיל לשמוע את כל מה שעובר בלמשל תדרים של הצבא, או להתחיל להפריע לתדרים קיימים וכו'. ולכן יש כמה כללים שכדאי שתדעו. קודם כל, הספקטרום, אותו מקום שבו כל הגלים עוברים, כן, אותם תדרים, זה איזשהו מרחב ציבורי. כמו בכל מרחב ציבורי, תהיו נחמדים. תהיו נחמדים, תתחשבו, ובצורך העניין, אם אתם יודעים ש... בסופו של דבר אנחנו עושים את זה כי אנחנו רוצים לעשות בדיקות סקיורטי, וזה חשוב, לא הייתי רוצה במהלך בדיקות סקיורטי לעבור על החוק. לכן יש דרך די פשוטה, מספיק שתיקחו את הסביבה שאתם בודקים באיזשהו אזור סגור מאוד, מאוד מסוים, או אם אתם רוצים ממש להיות ארדקור, אתם יכולים להשתמש במה שנקרא RF cage, כן? RF cage או Faraday cage זה איזשהו כלוב כזה, כן? מבודד. אגב, הדבר הכי קרוב לזה שיש לכל אחד בבית, זה לא בדיוק אותו דבר, אבל זה קרוב מספיק, כן, להתחיל איתו, ממד. ממד יחסית סוגר על האותות, אפשר להתחיל, ואפשר לקחת אפילו לעשות מה שנקרא ככה, עם אמצעים פשוטים, להקיף את הרכיב שאתם רוצים עם איזשהו משהו, ואז לא יהיו הפרעות כלפי חוץ. נתחיל עם מה זה Software Defined Radio. מי כאן אגב שמע על המושג Software Defined Radio, SDR? מעולה. למי שלא מכיר, Software Defined Radio זה בעצם היכולת, שהיא יכולת יחסית חדשה, לתכנן דברים שעובדים ברדיו, מבלי להתחיל להתעסק עם כל הג'וקים, קבלים, הלחמות, כן, בורדים וכאלו, והכל נעשה בסופטוור. בעצם הרעיון אומר, ברגע שיש לך איזשהו רכיב, כן, כמו דונגל כזה, אני לא יודע אם אתם רואים, יש לי איזה דונגל כזה כאן שמחובר, USB, שהוא יעשה את כל העבודה, הוא יהיה מספיק גנרי, שאני אוכל לכתוב לו, ממש לכתוב, וזה הנקודה כאן. כל הקוביות האלה שאתם רואים פה, התרשים הזה, זה כאילו מעגל, שיש פה כל מיני רכיבים, אודיו סורס, ותכפיל לי אותו, ותוזיז לי אותו, ותשנה את הגל, ובסופו של דבר יוצאים לי הביטים. ובעצם הרעיון אומר שאתה יכול לתכנן את כל הלוגיקה של איך אתה רוצה לטפל באות, באמצעות סופטוור. אתה לא צריך יותר מדי, הדונגל הזה אגב עולה איזה $20, ואתה פשוט יכול להתחיל עם זה מיידית, ובסופו של דבר זו דרך מאוד פשוטה לעשות את הדברים האלה. יש מכשור, כמובן, הזכרתי את אותו דונגל ב-$20, יש מכשור קצת יותר רציני, יש מכשור שנקרא HackRF, כל קהילת ה-SDR, אני ממניח ששמע עליו כבר, אבל זה איזשהו רכיב מגניב, הוא יחסית יקר, עולה $300, אבל הוא מאפשר גם לשדר. הרכיב שהזכרתי מקודם, אותו רכיב ב-$20, שבמקור הוא בכלל דונגל של טלוויזיה, כמו העידן פלוס, קונים אותו באיזה $20, מטרתו היא בגדול להיות עידן פלוס, אבל הוא פתוח, כן, זה חומרה שאפשר להגיד לתעשי עוד מעבר. החיסרון של הדבר הזה, זה שהוא רק עושה receiving, הוא לא עושה transmission. אבל בגלל שהוא עולה $20 ובגלל שהוא טוב לנו מאוד לאנליסיס, אנחנו נשתמש בו למשל בשביל לנתח את התוכן. בהמשך, כשנרצה לשדר, אני אראה לכם מהי הדרך הפשוטה יותר לעשות את זה. בוא נניח ובוא ניקח לנו איזשהו סנאריו. הטארגט שלנו היום יהיה מערכת ההזקה הזו. כמובן, אם אני אסתכל על מה הדבר הכי שיכול הכי להטריד אותי, מה הדבר שהכי יכול להטריד אותי במרחב איומים של מוטה?
מוצר שכזה למישהו היום? ניטרול, נכון? ניטרול. כלומר, אם ההזקה דרוכה, ויבוא איזה מישהו, לא המחזיק המקורי של השלט הזה, שיצליח להבין איך לשדר את האות שעושה דיסארם, זה מטריד, נכון? מה שאנחנו נראה בעצם זה שאם, אנחנו נראה איך אנחנו יכולים לעשות את זה, אבל אם אני אלך על אמצעים פשוטים, אם המערכת שלי הייתה armed, סתם למשל, עכשיו עשיתי לה arming, בסדר? היא גם מדברת, אז זה טוב להדגמות. אבל אם עכשיו מישהו יבוא ויעשה, ואני אעשה רגע את ה-disarming, אוקיי? וברגע זה הוא תפס את האות, עשה סניפינג, בסדר? עשה סניפינג, תפס את האות, יש לנו כאן את השובה למשל עם האקרי, עכשיו אני ממש עושה, תתפוס עכשיו את מה שעובר בתדר, ארבע שעות, בלה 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 בלה, ותשמור את זה לאיזשהו קובץ, ואחרי זה אני יכול לעשות איזה טרנסמיט. זה ריפלי אטאק פשוט, שכל עוד התוכן עצמו לא משתנה, ואותו סיגנל שתפסתי, אני יכול לשדר אותו, יעשה דיסר. היתרון של זה, זה שזה מאוד קל. אני רק יכול להריץ כזה דבר, אגב, אני לא רואה את הדמו הזה, יש לי דמו יותר מגניבים. היתרון של זה, שזה מאוד קל. ועוד קטע, עוד שופר מגניב, גם אם המתכנת של המערכת אמר, וואי, מי שיכול לתפוס, אני אעשה אנקריפשן, שלא יבין מה עובר על הקו, אנקריפשן יעזור? בוודאי שלא, כי אם זה יהיה אנקריפטד, אז מי שתפס את האנקריפטד סטרינג הזה, האנקריפטד סטרינג פותח את הדלת, פותח, אז ישלח את אותו אחד. לכן, ריפלי אטאק הוא אפקטיבי גם נגד אנקריפשן. שוב, כל עוד התוכן עצמו לא משתנה. מה החיסרון? מספיק ששינו לי ביט קטן. יש איזשהו איי-די רץ, או אם אני רוצה לקחת את האות שתפסתי מפה, וללכת ולנטרל מערכת אחרת. הסנריו זה, קניתי את המערכת, נגיד, עשיתי פנטסט, חקרתי אותה, למדתי איך היא עובדת, ועכשיו אני רוצה לנטרל את כל ההזקות בכל העולם. תצטרך למשל, אם עובר שם סיסטם איי-די, או איי-די של המערכת, כבר לא יעבוד לי. לכן אני רוצה שתהיה לי יכולת לבנות את השדר הזה מסקרץ' ולשדר אותו. כמו כל דבר בחיים, כמו החתול הזה, חשוב לתכנן, נכון? זה מאוד חשוב לתכנן ולבצע, נכון? תכנון זה הכי חשוב בחיים, וזה בעצם מה שאנחנו נעשה פה. חבר'ה, תהיו איתי, אתם לא מסתכלים, מסתכל לפה, בסדר? החתול מסיח דעת, אז אנחנו נעשה את זה ככה. אנחנו נעבור על מספר שלבים, אנחנו נתחיל עם information gathering, נראה איך בכלל אנחנו מתחילים, מהם הצעדים הראשונים שצריך לעשות. אחרי זה נבין מהו הפריקוונסי, הדבר הראשון, באיזה תדר זה בכלל עובד, מהו סוג המודוליישן, האם יש דיוויישן, מהו הפריאמבל והסינק וורד, מהו הסימבול רייט, ובסופו של דבר נעשה טרנסמישן. למי שכל זה נשמע כללות, יכול להסתכל שוב על החתום. אנחנו נבין את זה, לא לדאוג, ונחכה לו פשוט, יופי, אפשר לעבור. בהתחלה, אם יש לנו מזל, אז קודם כל מוצרים שנמכרים בארצות הברית, יש כזה דבר שנקרא FCC, אותו משרד התקשורת של ארצות הברית, כל דבר שעובד ברדיו חייב שתהיה לו מדבקה למטה, שאומרת מה ה-FCC ID שלו. זה אם זה נמכר בארצות הברית, ואז יחסית קל ללכת לאתר, שהוא ממש אתר רשמי, אתה בא, אתה מזין באתר הרשמי, נראה אם יש לי פה אינטרנט, יופי, אתה ממש מזין את ה-FCC ID, ובסוף מקבל איזשהו, זה נגיד ה-FCC ID של איזשהו מוצר, כן, סתם איזשהו keyless access, משהו שבחרתי רנדומלי, ואתה ממש, ממש מפה אפשר לבוא ולראות, למשל, איך זה נראה מבחוץ, ואיך זה נראה למשל מבפנים, אז זה ממש ייתן לי תוכן של הלוח, כן, ואיך למשל, ואם נלך לטסט ריפורט, שזה הדבר הכי חשוב מבחינתנו, בטסט ריפורט יהיה איזושהי מעבדה. שאומרת, כן, בדקתי את הרכיב הזה, הוא עובד בתדר כזה וכזה, עובד ככה וככה. מה שמגניב בכל העניין הזה, זה כאילו להציץ בדוח פנטסט של מישהו אחר, בסדר? ובעצם אני יכול לבוא לפה, וממש מהמסמך הרשמי, לחלץ, בוא נראה איפה זה, פשוט הנה אני רואה שפשוט אומרים לי, ממש על מגע של כסף, frequency of operation 433.1 מגה-הרץ, ולמשל המודוליישן 0K. שוב, אני עדיין לא הסברתי מה זה מודוליישן וזה, תכף נגיע לזה, אבל מה שהיה לי חשוב להראות זה שלפעמים, אם יש מזל, המידע הזה פשוט באינטרנט, לפחות כשלב ה-information gather. אופציה אחרת,
וזה שלב שהוא לפעמים אופציונלי, זה פשוט לפתוח את הלוח ולהסתכל על הצ'יפים. הרבה מאוד פעמים אתה יכול לקבל מידע, כבר מהצ'יפים, איזה סוג משדר עובד, ואם אתה קצת יותר ארדקור, אפשר לחבר רכיב שנקרא Logic Analyzer, ממש על הקווים, וממש לעשות סניפינג של הביטים מהלוח. אבל אלה הם דרכים שהן קצת יותר מתקדמות, זה שלב שהוא אופציונלי, לא צריך אותו בשביל לעשות את מה שאנחנו עושים. ובדרך כלל זה יתחיל מזה שאם אין לנו את התדר, אנחנו מתחילים עם משהו שנקרא Spectrum Analyzer. Spectrum Analyzer, פשוט ברגע שאני אפעיל אותו, כן, זה משהו שאנחנו בטח רגילים לראות מכל מיני דברים אחרים, ברגע שנלחץ על הכפתור, אם אנחנו בערך בתדר הנכון, פתאום יהיה לנו ספייק כזה קופץ. אז הרעיון זה פשוט לעשות איזשהו ניסוי ותהייה, עד שאנחנו עולים על התדר. לאחר מכן אנחנו נצטרך לקבוע מהו המודוליישן. אתם יודעים, אותנו מעניין 0 ו-1, בסופו של דבר אנחנו בעולם המחשוב. מה לעשות? 0 ו-1 לא עובר טוב ברדיו. כלומר, כ-0 ו-1 שאנחנו מכירים מעולם המחשוב הרגיל, מה שנקרא square wave, כן? גל כזה לא קיים בעולם הפיזי. גלים הם יותר דומים למשהו של, כמו סינוס כזה, בסדר? ולכן, בשביל להעביר את ה-0 וה-1ים האלו, יש כמה שיטות שאני בעצם ממדל את הביטים. למשל, שיטה מאוד פשוטה, אני אתחיל דווקא מפה. היא נקראת הוק, on-off king, שהיא בעצם דומה למורס. 0 זה כלום, 1 זה רעש. ולכן, אם אני אקח את זה נגיד מול זה, אז למשל, כשיהיה לי 1 יהיה רעש, וכשיהיה 0 יהיה שקט, ושוב, כשיהיה 1 יהיה נגיד רעש וכו'. אסק, שזה בעצם סוג של הוק, רק טיפה לשונה, עובד על אותו רעיון, רק שפה 1 זה אומר, יש גובה, כן, זה amplitude shift king, אז יש גובה, וכשיש 0 אז הוא קצת יותר רגוע. כלומר, גל רגוע וגל משוגע, לגולשים בינינו. לאחר מכן, רגע, סליחה, יש עוד שניים, פספסתי, יש 0K, ש-0K זה בעצם אומר, 1 זה עם סינוס מסוים, ו... זה בעצם שני סוגים של סינוסים, וה-0 נגיד, 0 ו-1 הם פשוט עם סינוסים עם מחזור שונה, ו-PSK אומר כל פי יש סינוס, וכל פעם שעוברים מ-0 או ל-1, הופ, משנים כיוון. פחות מעניין, הדבר היחיד שמעניין זה שנדע לזהות לפחות את הפאטרן של סוג המודוליישן. לאחר מכן, וזה ספציפית ל-0K, צריך לדעת מה הדיוויישן, זה פשוט למדוד בין שתי הפיקים, זה יחסית קל. ויש דברים שיש פריאמבל וסינק וורד. מה זה פריאמבל וסינק וורד? תחשבו רגע, אני עכשיו יורה לאוויר רעש, כן? הגלי רדיו אלה זה רעש. יש מישהו שמקשיב, כל הזמן יש רעש. איך הוא ידע שבדיוק עכשיו מתחיל שדר? אז אני צריך כמו הדר שכזה, שאומר לי, עכשיו אני מתחיל שדר. להדר הזה קוראים פריאמבל. זה בעצם רצף של 0 ו-1ים. כלומר, המערכת שמאזינה, היא כל הזמן מאזינה, ברגע שהיא מאזינה, פתאום יש 0 ו-1, 0 ו-1, אז זה לא מקרי, כן? כי גלי רדיו מתנהגים באופן כללי בצורה רנדומלית. ואם פתאום יש מספיק 0 ו-1, אם זה כנראה לא מקרה, אז בעצם זה אומר, אוקיי, פריאמבל, אני מתחיל לשדר, סינק וורד אומר, יכול להיות שיש עוד מישהו שמתחיל לשדר. אז סינק וורד זה בעצם אומר, הנה, זה ה-ID שלי, הנה, סינק וורד, אז יש איזשהו אות מוסכם, ואחרי זה יבוא הדאטה. זה בגדול, ברגע שאני מצליח לזהות את זה ברמת משהו שמנתח, מפה אני מוציא את הדאטה. לאחר מכן נצטרך לקבוע מהו הסימבול רייט. כל מערכת משדרת בקצב נפרד. אני אצטרך לדעת מהו הסימבול רייט. בשביל לדעת מהו הסימבול רייט, בגדול, זה פשוט לקחת יחידת זמן כלשהי, לא משנה איזה זמן תיקח, אתה יכול לקחת שנייה, 10 שניות, דקה, ספור כמה ביטים יש בפנים, תחלק אחד בשני, זה ייתן לך את הביט רייט. למשל, מה אומר 1000 BPS, ביט פר סקנד, זה בדיוק אומר זה, כן? שאם אני אקח שנייה, ואני אסתכל כמה עובר במהלך השנייה, אז יהיה לי 1000 ביטים שעוברים. אגב, גם 0 אני מודד אותו, כן? כי מבחינתי זה יחידת שעון. אז בואו ניקח דוגמה לכזה דבר, ומה שאני אעשה עכשיו, בואו נעשה דמו, מה שאני אעשה עכשיו, אני הולך לקחת פה, אפיל את זה, אני הולך להתחיל עם Spectrum Analyzer, בוא נניח שאני לא יודע כלום, אני בכוונה מוריד את זה טיפה ל... נוריד את זה ב-10 מגה הרץ למטה, ונתחיל להזין. אני לוחץ פה כל פעם על ה... אני בכוונה לוחץ על D-SAM, בסדר? וכל פעם נעלה ב-1. לא ראיתי כלום, נכון? אז אני אעלה ב-1. בכוונה אני מספיק קרוב לאמיתי, כן? אני...
לא רוצה לבזבז פה יותר מדי זמן. הופ, ראינו משהו, אם אני רוצה להיות בטוח אני אעלה בעוד אחד. עכשיו אני רואה אותו פה, בסדר? פשוט קיזזתי בציר שלי. אבל בכל מקרה, מפה, מגניב, לא במקרה יש רעש. אגב, אם אני אקריב את זה טיפה למקלט שלי, אני אוכל לראות את זה יותר גבוה. אבל בכל מקרה, אני מזהה שכן, פה ב-4-3-3-9-3, יש משהו מעניין, מגניב, כבר התחלה טובה. אגב, אני התחלתי 10 מגה הרץ לפני, אבל הרבה מאוד פעמים אני פשוט יודע מה מרחב תדרים שבדרך כלל מכשירים משתמשים, וזה פשוט סוג של גם ניסוי וטעייה הרבה מאוד פעמים. אוקיי. שלב הבא שאני רוצה לעשות, זה פשוט להקליט את זה. אופציה אחת, זה פשוט ישירות מהתוכנה הזו. אגב, אני רק אגיד עוד מילה קטנה, הסיבה שאני לא משתמש בפלואו גרף כמו מקודם, זה שהוא טוב מאוד לדברים מאוד מאוד מסובכים. הרבה מאוד פעמים לשלב של אנליזה, מספיק טוב לי להשתמש כבר בתוכנה שכזו כמו GQRX, בשילוב של עוד כלים שיקלו עליי את החיים. אז אני לא מקליט אגב מ-GQRX, כי הוא מוציא לי משהו בפורמט שאני צריך להמיר אותו. אני אשתמש כבר באיזה תוכנה שתמיר לי את זה ישירות. בואו ניקח מפה, נשתמש בתוכנה הזו, אני אומר לה איזה תדר אני רוצה להזין, מה הסאמפל רייט שלי וכו' וכו', והיא כרגע מקשיבה, אני כרגע אשלח לה משהו, אוקיי, שלחתי 2 שיהיה, תמיד טוב, שלא נדע מחזור, לחצתי קונטרול C, כנראה שמרה לי את זה בקובץ, אני רואה שנוצר לי פה הקובץ הזה קאפצ'וד, ועכשיו אני אקח תוכנה אחרת שנקראת אינספקטרום, שמה שהיא תעשה, היא תיתן לי עכשיו, אחרי שאני אציין פה את הסאמפל רייט שלי, היא תיתן לי עכשיו את היכולת לקחת את הקובץ הזה, ופשוט להסתכל על מה שהיה באוויר. בוא ניקח אותו, נפתח אותו. הציר הימני זה ציר הזמן, הציר ה-X זה ציר הזמן, ובציר ה-Y אנחנו בעצם רואים את אותו נויז שעבר לנו, אז אני עובר, כאן היה שקט, כי התחלתי להקליט, לא היה שום דבר, איפשהו לקראת הסוף אני אמור לראות משהו, אופלה, מעניין. אז פה היה משהו, היה הפסקה, ואני צפוי לראות פה עוד איזה משהו, שזה שידר לי פשוט את שניהם בבת אחת, אוקיי, מספיק טוב. בואו נחזור לאיפה שהיינו. עכשיו אני צריך להבין מה קורה כאן. אז בואו ניקח את זה טיפה ונעשה לו זום, נסתכל קצת יותר פנימה מה קורה, נתחיל לראות קצת יותר, בואו נסדר טיפה לטה. מה זה נראה? אז קודם כל, לי זה נראה, אם אתם זוכרים מודוליישן שהיה לנו מקודם, זה נראה לי מאוד מזכיר את ה-on-off king. זוכרים, הוק? יש, אין? בעצם, אם אני מסתכל עכשיו מה שקורה כאן, אני יכול לראות את התוכן שעובר. אני עדיין לא מבין מה זה בעצם התוכן הזה, אבל זה נותן לי יכולת להתחיל ולהבין בעצם מה עובר לי כאן על הקו. שלב הבא שאני אעשה, עכשיו אחרי שאני מבין את זה, חסר לי פה קצת את הקטע של, טוב, אני לא יודע אבל מה הקצב. לאינספקטרום יש פיצ'ר מגניב שמאפשר לי לחלץ את התוכן, את הקצב בעצם, על ידי סרגל מגניב כזה. תסתכלו על זה סרגל מגניב. אני יכול לבוא לפה ולהגיד לו, תשמע, יחידה אחת שלי היא נגיד כזו. כמו שאתם רואים, למי ששם לב, כאן חלק הזה, הרייט, משתנה בהתאם. ואני פשוט אומר, טוב, אם זו יחידה אחת, בואו נגיד מה זה שתי יחידות. זו יחידה, יש פה אפס, נכון? פה יש עוד אפס, זו עוד יחידה, עוד יחידה, עוד יחידה, אבל כנראה קצת פספסתי פה, אז בואו נתקן טיפה ל... זו כנראה יחידה, זו טיפה. ואז כך, אחרי שאני מתקן, שזה יהיה מדויק, אני פחות או יותר יכול עכשיו להבין, אם אתם מסתכלים כאן, יצא לי סליחה, אני אמרתי rate, התכוונתי לסימבול rate, יצא לי שה-rate הוא 2900, זה כנראה 3000, אני לא מספיק מדויק בשביל להביא, זה בטח 3000, בסדר? ומכאן, מה שאני יכול לעשות, אז קודם כל כבר חילצתי את המודוליישן, אני יודע שזה הוק, אני יודע שאין לי פה פריאמבל ואין לי פה סינק וורד, כי לא היה לי רצף של 0 ו-1'ים. אני יודע מה הסימבול רייט שלי, שהוא 3,000, ובעצם, אם אני אסתכל על זה בצורה קצת יותר יפה, אז מה אני אקבל? אני אקבל ש... בוא נעשה ככה, שיהיה קצת יותר יפה. נביא את הסמן לפה.
הזה שבעצם היה לי כאן בהתחלה איזשהו אחד, כל זה זה 0-0-0, כמובן אני צריך להגיד טיפה את הקו. לא רואים? אוקיי. טוב, אני אגדיל טיפה את הסמן. סמן באדום, אתם רואים אותו? אני פשוט מנסה לעשות אותו בגודל שכשאני לחץ איזשהו תו, כן, הוא נגיד יצלוף פה בדיוק, זה נגיד, סתם דוגמה אחד, וזה נגיד שבא אחריו זה אפס, אבל הרעיון זה שפשוט אני הולך ופשוט מתחיל ככה לרשום אותם. בוא אני רק אקצר, בסדר? כי זה בעצם די, זה תהליך שהוא קצת סיזיפי, כמובן אפשר להשתמש בתוכנות שחלצו לי את זה, אבל ברמת העיקרון, אם אני אפשט את העניינים, יש לנו פה כל סימן מתמפה פה לארבע ביטים, ואם אני מסתכל על התוכן פה, אני אראה שיש לי פה רצף של 0, 1, 0, 0, אני לא רואה את זה כאן, אבל מה זה 0, 1, 0, 0? ביטים. 4. ואחרי זה יש לי כאן 0, 1, 1, 1. כמה זה? 7. כלומר, זה פחות מעניין, זה פחות חשוב, אבל מה שאנחנו קוראים לו 0 ו-1ים, כן? האפס ממופה ל-4, והאחד ממופה ל-7. הסיבה אגב, כי 0 ו-1 הם יכולים מאוד בקלות יחסית להתבלבל, אתם זוכרים רדיו? ולכן 4 ו-7 קצת יותר קל לזהות אותם. זה פחות חשוב, כי אני מבחינתי לא מעניין איך מקודדים את זה, אני פשוט תופס את הדבר הזה, אשחק איתו עוד מעט. שורה התחתונה, מה שקיבלתי כרגע, בואו נצא מפה, כרגע יש לי את כל האינפורמציה שאני צריך, יש לי את הפריקוונסי, אני יודע מה המודוליישן, מה הביטרייט, אין סינק וורד, אין פריאמבל, ומה שמאוד חשוב, אני יודע גם מה המסאג' סטרקצ'ר. אני רק יחדד, אני דילגתי על השלב הזה כי זה פחות חשוב החילוץ עצמו של הביטים, זה סתם איזשהו קטע סיזיפי כזה, אבל מה שאני אקבל אחרי שאני אחלץ את התוכן של ההודעה, זה דבר כזה. זה השדר שלי, בואו אני אעתיק את זה לכאן, זה השדר שלי, כאשר כל הביטים האלה, פה בערך 20 ביט, זה הסיסטם איי-די, המערכת שאיתה אני מדבר, והארבע ביטים האחרים זה הקומנד איי-די, קומנד של דיסארם, ארם וכו'. מה זה אומר? זה אומר שאם אני עכשיו תופס את השדר הזה ובונה אותו ידנית, אבל אני יודע שהסיסטם איי-די שלי שונה מסיסטם איי-די של מישהו אחר. מספיק שאני יודע מה הסיסטם איי-די של מישהו אחר הזה, אני פשוט עושה איזה טמפרינג על המסאג', אני יכול לבוא ו... איך 10 דקות? קצר בווידאו עם בהתחלה. אני יודע להגיד שבעצם ניקח עכשיו את אותם 10 ביט, נשחק איתם ונוכל לעשות דיסארם למערכת אחרת. אז בואו נעשה את זריז. לגמרי. אפשר ללכת לחניון, לשגר את כולם, כן. אגב, אני עשיתי, כן, ממש פאזינג כזה, רצתי על הרבה מאוד ערכים, וזה דברים מעניינים קורים. בואו ניקח עכשיו את הדבר הזה, ורק בשביל להראות מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו, עכשיו אחרי שאני יודע הכל, אני הולך להשתמש באיזשהו כלי מגניב, אתם לא רואים אותו כאן, אבל זה איזשהו דונגל אחר, הוא נראה ככה, משמאל, שמה שמגניב בו, אני יכול לכתוב את כל אותם קונפיגורציות שרשמתי, שראיתי מקודם, באיזשהו סקריפט פייתון כזה, ממש לקנפג, להגיד, set modulation כזה, זה, set, זה, set, זה, set, זה, וזה ישלח את זה. בואו רק נראה שזה עובד. אני עכשיו הולך את כל הפרמטרים שחילצתי, פשוט, אני הולך להזין אותם אצלנו, באותו command line, ובזמן שאני עושה את זה אני צריך כאן, טוב, תכף אני אקח איזשהו מתנדב, יעזור לי כאן, נעתיק את זה, ואם אני אבוא עכשיו לכאן, אוקיי, טוב, בוא רק נבדוק שזה עובד. מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך לשגר את אותו שדר, את אותו 4-4 שחילצתי כמה פעמים, ואם זה יעבוד, אני עכשיו משדר מפה לפה, אני רואה שזה עובד, ועכשיו אני צריך מתנדב, מהר מהר מתנדב, לפני שאבי יגרש אותנו מפה. מה שיש לנו כאן זה איזשהו גלאי תזוזה, לא לזוז, לא לנשום, קודם כל תזוז רגע, תראה שזה באמת מדיק את הבמה, תעשה ריקוד מצחיק. כן, יש תקוות.
וודקה שאפשר לשתות, זה יעזור לך לזוז מצחיק, יש לנו בדוכן. מה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך להפעיל את האזעקה, אתה הולך לעשות ריקוד מצחיק, בסדר? חכה, אל תעשה עדיין, ונראה איך אנחנו כאן עם המשדר הזה שלנו פשוט מנטרלים את האזעקה. לא לנשום. עכשיו אני אשדר את זה, ו... מה שבעצם... תודה רבה. נראה לי שאני הפעלתי את האזעקה מקודם שזזתי ולא נראה שהוא היה קצת סטטי, אבל בכל מקרה, מה שהיה כאן בעצם, גלי תזוזה שידר בערב לפה, זיהיתי תזוזה, ואני מיד אחרי זה שידרתי לו, תכבה, דיסארמינג עם אותו שדר שבעצם חילצנו, ומה שהיה מגניב בכל הדבר הזה, שממש בניתי אותו ידנית. אני עכשיו מפה רץ במהרה, בגלל מפאת חוסר זמן. אז בדומה, רכיבי IoT, הרבה מאוד פעמים מדברים אחד עם השני, כן, ראינו את הרכיב הזה, מדבר עם הרכיב הזה, ואם אני ארצה למשל דרך לנטרל את הרכיב הזה, אני יכול לעשות לו ג'יימינג. ג'יימינג זה המקבילה של denial of service, ואם אני למשל ארצה לעשות את זה באמצעים פשוטים, מה שאני אעשה, נפעיל שוב רגע GQRX, בשביל לראות שזה עובד, ובוא נפעיל אותו, נראה שהוא שומע. אם אני אלחץ פה על דיסארמינג, עובד. ומה שאני הולך לעשות עכשיו, אני הולך להשתמש, אני לא באמת עושה ג'יימינג אמיתי, כי ג'יימינג זה קצת לא חוקי, אז אני הולך להשתמש במעין ג'יימר, בסדר, זה איזשהו ארדואינו פשוט עם משדר, אבל אתם תראו כמה זה אפקטיבי. אני הולך עכשיו לחבר את הארדואינו הזה, שכל מה שהוא עושה הוא פשוט צועק באותו תדר של האזעקה. תשימו לב מה קורה ברגע שאני מחבר אותו. קיבל חשמל, פתאום יש מסיבה בתדר 433, בסדר? רואים אותה? ואם אני עכשיו, איפה השלט שלי? הנה. ואם אני עכשיו אנסה לעשות דיסארמינג, מי שכאן מספיק קרוב לשמוע, שומעים את הקליק? בסדר? אז התדר נשלח. אגב, למי שמגיע מעולם שלנו הרגיל, אנחנו תמיד חושבים, כן, אתה גורם לשולח לא לשלוח. אני לא גורם לשולח לא לשלוח, אני גורם למקבל, אני לא יכול לשמוע את זה עכשיו, בסדר? אני פשוט צועק, ואז מה שזה שולח נבלע ברש. אז זה בעצם הג'יימינג. בואו נחבר אותו, תראו מה קורה ברגע שהוא לא מקבל חשמל, לא? פתאום הכל חוזר לקדמותו, והאות הגיע. בואו נסגור את זה, ורק ככה בדקות האחרונות שנשארו לנו, אני רק אתאר בקצרה כמה מתקפות אפשריות שיכולות להיות קלות יחסית לביצוע. אגב, הדבר הזה כן, וככה עובד כל שלט של הזקה שלכם, ככה עובד הרבה מאוד שלטים עובדים בטכנולוגיה דומה. בשביל להתמודד הרבה מאוד פעמים עם בעיה של זה, הרי אתם יודעים, לדברים האלה אין מנוע קריפטוגרפי כמו שיש למחשב רגיל. אז יש כל מיני טריקים, יש כל מיני challenge responses שהם לא באמת עובדים, כי אין כל כך CPU שיכול להחזיק את זה. האנקריפשן יחסית חלש וכולי, ולכן קל מאוד לפרוץ גם אם יש אנקריפשן את המנגנונים. אגב, מנגנון מאוד פשוט, זה מנגנון של אנטי ריפליי, שפשוט יש איזשהו משהו שרץ, דרך יחסית פשוטה, גילה אותה בחור בשם סמי קמקר, זה פשוט ברגע שאתה תופס פעם אחת סיגנל, כן? בגלל שהרי אנחנו לא רוצים מצב שבו אני לוחץ, וזה יוצא מסינכרון, פעם אחת הבן אדם הלגיטימי לוחץ, בכוונה עושים לו ג'יימינג, ואז הסיגנל לא מגיע ליד, תופסים אותו. מה עושה בן אדם שלא עובד לו השלט? לוחץ שוב, נכון? לוחץ שוב, תופסים גם את זה, אבל משדרים את הראשון לאוטו. הראשון עדיין ולידי, מה שיש לי עכשיו ביד זה את הסיגנל השני, כן? וזה ברגע הזה יכול לעזור לי לפתוח שוב למשל את המערכת הזקה. למי שזה מעניין אותו יכול להמשיך לקרוא על זה, שיקרא על איך תוקפים הופינג קוד וכולי. הדבר האחרון שאני רוצה להזכיר כאן זה עוד איזושהי דרך מגניבה לתקוף מערכות של RF, ובשביל זה אני מזכיר לכם משהו מלימודי הארכיטקטורה שלנו במדעי המחשב, משהו שנקרא Shift Register, שבעצם מאפשר לנו, וככה מערכות תקשורת עובדות, הן לא מקבלות את כל השדר וכמו שאנחנו רגילים בעולם הסופטר, תגיד לי, הסטרינג הזה והסטרינג הזה זה אותו דבר? זה לא עובד ככה. כל הביטים פשוט נכנסים לאיזשהו Shift Register, וכל פעם נכנס ביט ויוצא ביט. אפשר להסתכל על זה בצורה שכזו, שאם זה כל הרצף ביטים שלי, יש איזשהו חלון, שכל פעם אני מסתכל בכל זמן נתון על מה נכנס לי בחלון וזז טיפה.
בסדר? זה בעצם הרעיון. מה הקטע המגניב? שבא איזה מישהו, בא לפני כמה שנים, לא זה. בא מישהו אחר. בא איזה מתמטיקאי הולנדי, שקוראים לו דה ברוין, ומצא איזושהי דרך מגניבה שאמר, בכלל זה איזשהו משהו בעולם בעיות של מדעי המחשב, שאמר, אם יש רצפים, אם אני יכול לקחת כמה רצפים שיש ביניהם אוברלאפינג, ולייצר רצף אחד שמכיל כמה אוברלאפינג, בוא נראה, היה לי טיפול משהו מעניין. מה הכוונה? קחו למשל את כל הביטים, נגיד את כל הצירופים האפשריים של סטרינג באורך שלושה ביטים. בסדר? אז מה יש לי? 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 1, בלה, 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 וכו'. כל זה נגיד ייקח 24 ביט. אבל אם אני אכניס את זה ל-10 ביט, שפשוט יהיה לי רצפים, אני בכוונה מהנדסת אותם ככה, שיהיה ביניהם אוברלאפינג, מה זה אומר? שכשאם אני אשלח את הדבר הזה, תחשבו רגע על מערכת שכל פעם מסתכלת על שלושה ביטים, היא תסתכל בהתחלה ותבדוק, מבחינתה האינפוט זה 0-0-0, אחרי זה 0-0-1, אחרי זה 0-1-0 וכו', וככה זה נותן לי בעצם יכולת לכווץ את התוכן. מה שזה בעצם עוזר לי באמצעות the brain sequences, זה נותן לי יכולת לקצר את זמן הברוט פורס על מערכות RF, פשוט כי יש להם שיפט רג'יסטר, ואם בעבר כשהיינו עושים חישובים של ברוט פורס במתקפות על אפליקציות ווב וכו', כאן אנחנו יכולים לצמצם אותם טיפה. זה די מקצר לנו את זמן הברוט פורס, וזה די מייעל לנו את זמן הברוט פורס. תזכרו את הברוין סיקוונסס, שאם אתם עושים עכשיו איזשהו פנטסט, ובשורה התחתונה כדאי לנו מאוד להשתמש בזה. אגב, יש כמובן קוד שכבר יודע לייצר לנו את הברוין סיקוונסס, אתם נותנים לזה את הפרמטרים, כן? אורך הסטרינג שאתה רוצה, וכמות הביטים שאתה צריך, וזה פשוט מייצר לך את כל הסיקוונסינג, ואתה יכול להזין את זה למנוע של אנטי ברוט פורס. אז חברים, אנחנו לצערי זמננו תם, אני יכול לדבר על זה עוד כמה שעות טובות ולהראות לכם עוד כמה דמויים מגניבים. קודם כל אני רוצה להגיד תודה לפני שנסיים גם לכל החבר'ה באפסק וגם לאשתי שנמצאת פה. שלום ירית. תודה לכל מי שבעצם שיגעתי אותו עם האזעקה, בסדר? כאילו אני עשיתי ניסויים מטורפים וגם השכנים שלי חושבים שמשהו לא בסדר באזעקה שלי וזה וכו', אבל בשורה התחתונה רק ככה לסכם, מבחינתנו כאשר אנחנו מסתכלים על מערכות IoT, ושוב אני מזכיר, בחרתי להסתכל על נישת הערף שלה, יש דברים שהם מעבר לסרבר סייד. אנחנו מאוד מוכוונים באפליקיישן סקיוריטי, סרבר סייד סקיוריטי, ובמקרה הטוב בואו נבדוק את המוביל אפ. חבר'ה, יש דברים שהם לא רק בסרבר, יש הגנות שצריך לעשות גם בצד של הקליינט, ורחמנה ליצלן, כן, צריך להסתכל על דברים שהם לא בדיוק בקומפורט זון שלנו, קוד וכו', אלא לצאת קצת מהקופסה, זה לא כזה קשה, יש כלים שיכולים לעזור לנו לעשות את זה בשביל לתת מענה פנטסטינג שלם יותר למערכות. כל הקיטים וכל הדברים שהראיתי פה, יש לי כמה דונגלים שקניתי ארדואינו וזה, זה עולה גרושים, תזמינו אותם, זה קל בשביל להתחיל עם זה את הפנטסטינג, ובשורה התחתונה אני מזמין אתכם ללכת ולפרוץ את העולם, כן, זה קל, ואם יש שאלות, נשמח לענות, כן, ואם לא, תודה רבה לכם. תודה רבה. חברים, אני אהיה בחוץ אם למישהו יש שאלות, כי נראה לי מגרשים אותי מפה. תודה רבה. בזמן שנדב ונועם מתארגנים להרצאה הבאה על HTTP2, ארז ייקח שאלות שתי דקות? יופי, מצוין. יש זמן לשאלות. כן, שאלות. תפרק, תן לנו. כן. חברים, שאלות? אשמח לענות. נדב, נועם? טוב? תודה רבה. לא, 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 לא.